משטרת ישראל ורואה לנגד עיניי את גודל המשימה, רוחב היריעה, היקף האתגרים ומסתכל עליכם שוטרי המכון, שותפיי למסע הזה ויודע שיש לי על מי לסמוך. ובכך ניצב אני לפניכם ומודה על האמון שניתן בי, על תחושת שליחות אמונה שתסלח דרכנו יחדיו. היום אעביר בתחושת סיפוק והתרגשות גדולה את מפתח המחוז לניצב מוטי כהן, שמקבל עליו את האחריות לפקד על המחוז הדרומי של משטרת ישראל. המחוז הדרומי הוא מחוז חזק, איכותי, אחראי ומלוכד. מחוז שפניו קדימה לעתיד. והיום, מוטי, אתה מקבל לידיך מחוז מקצועי, ערכי ועטור הישגים. ובטוחני כי תמשיך ותצעיד אותו קדימה בנתיב ברור ומתוכנן אל מול האתגרים הרבים שעוד נכונו לנו. תודה רבה ובהצלחה לכולם. כשנפגשנו לפני מספר ימים, אמרת לי שאתה מסיים כאן את התפקיד בתחושה של סיפוק גדול, ואכן אשריך שזכית לחזק את הדרום. עוז דרום הנכנס, ניצב מוטי כהן. מוטי, אתה מפקד עתיר הישגים ועשייה. אין לי ספק שאת הדברים הרבים שנעשו במחוז תיקח, תוסיף את הדגשים שלך, וכמובן תשפר ותחזק. המחוז בהנהגתו של דוד הוכיח כי הוא יודע להצטיין גם בחלק שלה לשרת וגם בחלק שלה להגן. ממש דרום הנכנס ניצב מוטי כהן. מוטי הוא איש משטרה בכל רמה חבריו. מוטי, אין לי ספק כי קצין עתיר ניסיון והישגים. גם את התפקיד המאתגר אליו אתה נכנס היום, תבצע בהצלחה רבה ותשכיל להוביל את המחוז להמשך עשייה והישגים. ולסיום למשפחות כהן וביטן, משוכנע שתהיו גאים בשליחות בה אינכם שותפים ותרגישו חלק בלתי נפרד מהצלחת יקיריכם. בהצלחה לכולנו, שאו ברכה.